Some saw the sun, some saw the smoke. מאיפה אתם? משמר הגבול. בואנה, משמר הגבול, אלה קרביות אמיתיות. פרוץ הראשון, כאן מהמוך אגב, בשביל הבנים הדרוזים. אנחנו צפויים להיות כאן עם למעלה מ-3,000 מתחרות ומתחרים, אך מאחר, והם עדיין עושים דרכם כאן לאזור, ויש עוד פקקים בדרך. שימון, אז מה? מיכה, נו מה? אז איפה אנחנו? בשביל הבנים הדרוזים. חבר'ה, כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד לכם, כל הכבוד. כאילו הגדולה אומרת לו. כן, דברו אליי. איזה מפעל אתם עושים היום? מה אתה אומר? להסתכל אליי, אליי. נו, מה, איפה אנחנו, חברים? אוסיפיה, שביל הבנים, המשטרה איתנו.
אהלן, אהלן.